את אף פעם לא אומרת מה את מרגישה בפנים. את לא מנסה, מוותרת, זה נמשך כמה שנים. הציורים שאת מציירת על מה קורה הם מעידים. את לא מראה אותם כי אז יבואו שדים. ואף אחד לא רואה, אף אחד לא רואה איך הוא לאט מתקרב. שוכבת במיטה מפחדת, עוד מעט הוא ייכנס. את בוכה וכולך רועדת, מחכה לאיזה נס. וכמעט כשאת נרדמת נשמעים הצעדים. הוא נכנס בשקט בלי בגדים. ואף אחד לא רואה